בעצם כמעט משום דבר, הגבהה מצד שמאל, והשוער ינקופולוס במקום לקלוט את הכדור הזה עודף אותו בצורה באמת סתמית לאגף. מכבי פתח תקווה מתחילה שוב, עושה את זה וכובשת! וזאת לא סתם שמחה, זו שמחה של שחקן שכובש את השער הראשון שלו בליגת 1-0 וקוראים לו זרגרי. 65 הופעות, שער ראשון ושמחה גדולה. זרגרי מעלה את מכבי פתח תקווה ל-1-0. וזה מצב כמעט משום דבר, הגבהה מצד שמאל, והשוער ינקופולוס במקום לקלוט את הכדור הזה עודף אותו בצורה באמת סתמית לאגף. מכבי פתח תקווה מתחילה שוב, וזרגרי בביצוע מדהים, מושלם, שולח את הכדור הזה רחוק מהידיים של השוער. טוקלומטי עם הכדור הראשון, זה כדור פשוט לשוער שפשוט צריך לקלוט אותו, ואז ירדן כהן עם העבודה הנהדרת מוציא לזרגרי שהולך לרגל שמאל. ביצוע נהדר, ביצוע מושלם. שער בכורה ב-0 לזרגרי. הפועל כבר מחפשת את התגובה. לבקוביץ' נעדף על ידי שחקן שלו, והפועל לא מצליחה להכניס את הכדור פנימה. אולי עכשיו אלימלך, ועוד פעם אלימלך. אולי השער הזה ייתן לנו משחק. שוב זרגרי באמצע, מרגיע את המשחק. בוגסי. והנה רועי שוקרני. רוצה את זה בחזרה, זרגרי. קורדון נמצא שם. פירו. עכשיו באחד על אחד. סוף סוף משחק עם הפנים. אמרת שהוא מחכה לזה. גנדין בצד הרחוק רוצה את הכדור. כדור מצוין, ובעיטה לעבר השער ו2-0. והנה ריינה ממהרת עם ורגס. נתלים עליו. יש עבירה. האיש שקם מהספסל, אמיר אלטורי, היה יכול למסור כי היה לו שחקן פנוי באמצע, אבל הוא לא התחשב בכך שזוהי זווית קשה, ואלטורי בין ה-20 עם שער בכורה בליגת 1-0. מה זה